מסכת עבודה זרה דף נ"ב, אנחנו נתחיל בעזרת השם בדף נ"א עמוד ב', כמובן לעילוי נשמת מרים מוכתרם בת נעמי איומה, שחודש שעבר היה יום פקודתה, אולי אנחנו מתקרבים ליום פקודה הבא כבר. יעקב יצחק בן חנה, ורפואה שלמה לאסתר מלכה בת מינה לאטאוס, אמי מורתי, שהשם ייתן לה רפואה שלמה. אמן. מן השמיים. אומרת המשנה, עבודת כוכבים שהיה לה גינה או מרחץ. נהנים מהן שלא בטובה ואין נהנים מהן בטובה. המשנה כאן מדברת לנו לגבי, יש מקום של עבודה זרה. ומחוץ למקום של עבודה זרה יש גינה או מרחץ, שהאנשים האלה במרחץ מתעדנים בשרם וזה, עושים טבילה במקווה מה שנקרא, ואחר כך מגיעים לעבודה זרה, זאת אומרת, בקדיש ותאר, מה שנקרא. טבילים שם בשביל עבודה זרה? לא, הם הולכים לפני עבודה זרה, מתקלחים, מתרחצים, מתפנפנים ומגיעים לשם. זה מקום שבעצם אפילו שייך לבית העבודה זרה. והגמרא אומרת שזה שייך לבית העבודה זרה, הכמרים שם עושים על זה קופה בדבר הזה. אז במקרה כזה, נהנים מהן שלא בטובה. זאת אומרת, אתה יכול, עלי בדשתת רשי פה, מדובר כאן שלא בשכר, לא משלמים כסף. עכשיו, למה אפשר ליהנות? אנחנו כבר ראינו את זה בדף מדלת עמוד ב', שהן הקדש לעבודה זרה. ואגב, שם התוספות חולק וסובר שלא מדובר לגבי כסף, אלא מדובר בטובה, הכוונה לא לשבח את העבודה זרה. היסוד של בטובה או לא בטובה, הראשונים והאחרונים דנים בדבר ואומרים שלא יימשך אחר עבודה זרה, או שגם כן שלא יגיד, יחשוב טוב עליה על העבודה זרה, שלא יימשך אחרי הכמרים שלהם, לא להתקרב. ושלא בטובה, אני אם שלא בטובה, הכוונה בלי לשלם, ואינינים הם בטובה, הכוונה לשלם אסור להם שם. אבל היה שלה ושל אחרים. עכשיו אני מסביר את המשנה כפשוטה, נראה בגמרא יהיה קצת שינויים במערכת, אבל את המשנה כפשוטה. מה הדין עם איזו שותפות? גם שייך לחברה פרטית וגם שייך לבית העבודה זרה, לעבודה זרה, אסורה שלה ושל עבודת כוכב ושאחרים נהנים מהם בין בטובה או שלא בטובה. הכוונה אפשר לענות גם אפילו אם אתה משלם כסף. למה מותר לשלם כסף? הרי 50% מהרווחים הולכים לעבודה זרה. אז בעצם, לא, הפשט הפשוט הוא, בעיה והמינה שאנחנו מבינים עכשיו, זה מכיוון שאני, זה לא הולך ישר לעבודה זרה, זה הולך לקופה המרכזית, מהקופה המרכזית מתחלק חצי חצי, כמו שאם אני נותן למישהו כסף והבן אדם הזה הולך קונה לעצמו עבודה זרה, אין לי שותפות, זה כאילו זה חלק מהתהליך, אנחנו לא עובדים כאן לגבי החלק מהתהליך הזאת, אני מבין מה שאתה אומר, אבל מכיוון שזה לא בבירור לעבודה זרה, זה יהיה מותר. עכשיו, עבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה מיד, ושל ישראל אין אסורה כשתעבד. רבותיי, לזכור את המשפט הזה טוב טוב, אני אחזור על זה עוד 10 פעמים אולי. עבודת כוכבים של עובד כוכבים, ברגע שהוא גמר לייצר אותה, היא אסורה. גם אם הוא לא עבד. מאיפה לומדים את זה? נראה בעזרת השם בגמרא, משנתנו לשיטת רבי עקיבא, נביאים את זה בפסוקים. אבל של ישראל אסורה לאחר שתעבד. הפשט הפשוט הוא מה זה לאחר שתעבד? אתם זוכרים שדיברנו את זה, אם אני לא תעבד את זה, שאמרנו על הנושא הזה, זה בי"ז עמוד ב' או לא? דיברנו על הנושא הזה, לא דווקא בי"ז עמוד ב', לא זוכר. דיברנו על הנושא הזה, כשגוי הולך לעבוד את העבודה זרה שלו ביום העת שלו, כשגוי יוצא לעבוד, אז אסור לשאת ולתת עמו. למה? ילך ומודה. אבל יהודי שהולך לעבודה זרה, הוא לא ילך ומודה. למה? כי יהודי, רוב הסיכויים שהוא יפרוש בשיא, הוא לא ייכנס לעבודה זרה. כמובן, אחרי שכבר נכנסו לעבודה זרה והתפללו, אצל הגוי גמר להתפלל, יוצא החוצה, תתעסק איתו, הוא לא יחזור להודות לעבודה זרה. אבל יהודי תמיד צריך להיות יותר יפני מיפני, צריך להיות יותר דתי מאפיפיור, ויחזור בחזרה להראות שהוא בריסקר אמיתי של עבודה זרה. אז בכל אופן, עבודה זרה של גוי אסורה מיד ברגע שהוא בנה את זה. עבודה זרה של יהודי לא אסורה עד שתעבד. למה? כי הוא יכול לחזור בו. ככה בסברה, עוד מעט תראו בגמרא שיכול להיות שאני טועה, אבל אם זה ככה, זה הטעות הרביעית שלי בחיים או חמישית? 17. לא, די, לא מאמין לך. אמרת גם לשון הרע. אמרת הגמרא, אמר אביי. אומר אביי להסביר את הסוגיה. אנחנו אמרנו שעבודת כוכבים, שהיה לה גינה ומרחץ, אינים אלא שלא בטובה ואין אינים אלא בטובה. אומר אביי, מה זה בטובה ושלא בטובה? אומר בטובה, בטובת כומרים. הכוונה שאני נותן כסף ומהנה את הכברים, את הכמרים. אמרת הגמרא, שלא בטובה, שלא בטובת כמרים. הכוונה שאני לא משלם לכמרים, להפוקה, טובת עובדי הדשארי. אם אני הולך לשלם לא לכמרים שהם עובדים את העבודה זרה, אלא לעובדי ניקיון שמה, או לאנשים אחרים שעובדים את זה, זה מותר לי. כי זה לא מגיע לעבודה זרה. אי כדי מתנה לעשה. ויש כאלה אומרים שמה שאומר אביי, זה לא על הרישה של המשנה לגבי עבודת כוכבים שיש לה מרחץ או גינה, אלא לגבי השותפות של עובד כוכבים, עבודת כוכבים ואחרים.
אז כתוב ככה, היה שלה ושל אחרים נהנים ולא בטובה ושלא בטובה. אפשר אפילו לשלם כרטיס ניסה, כמובן אם אין לך כרטיס מטמון, אבל אם יש מטמון זה כלול במחיר. אמרת הגמרא, אמר רבי, יהיה בטובה וטובת אחרים. הכוונה, גם שזה שייך גם לאחרים וגם לעבודה זרה, מותר לך בטובה הכוונה לשלם לאחרים. אבל שלא בטובה, שלא בטובת כמרים. הכוונה, כרטיס ניסה שלך, תקנה את זה מאחרים, אל תקנה את זה מהכמרים. אומרת הגמרא, מן דמת נעשה. מי שמסביר בסיפה שאסור לתת לכמרים, אבל מותר לתת לאחרים, כל שכן הרישה, כל שכן ברישה, שאסור לתת אפילו לכמרים. אבל מן דמת נעשה, מי שמסביר את דברי הבאי על הרישה, שהכוונה, בטובה הכוונה לתת נטו לכמרים, אבל הסיפה, אבל בסיפה שזה שותפות של הכמרים וגם של אחרים, כמדי כאחרים בעדה, מכיוון שיש כאן שותפות של עוד גוף, חוץ מהעבודה זרה, אפילו בתבואת כמרים נמי שפיר דמי. גם אם הוא נותן את הכרטיס ניסה שלו לכומר, אין בעיה. למה? כי זה לא מגיע לכומר, זה מגיע לאחרים, זה מגיע לקופה המרכזית. זה לא נחשב בבירור שאני נותן את זה למקום ששייך לעבודה זרה, כשהעבודה זרה יכולה ליהנות מזה. אומרת המשנה, ראינו במשנה, עבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה מיד, ושל ישראל, מתי אסורה? עד שתעבד. אומרת הגמרא, בוא נראה, מתנית אינמני, כמו מי הולך משתתנו, אומרת הגמרא רבי עקיבא דתניא, אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם גויים. כתוב, אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם גויים. מדובר שמה בכלים שנשתמשו בהם לעבודת כוכבים. מסביר על זה אמר שו, מדובר כאן בכאן שעומד מתחת לעבודה זרה. וסתם ככה, אני כבר מעורר שאלה שהגמרא לקמד תשאל, אני לא מבין. כתוב את כל המקומות, אתה מדבר לי על כלים? איפה כל המקומות זה כלים? שאלה מצוינת? שאלתי שאלה טובה? בסדר. אין לי תשובה כרגע, בעזרת השם דף בית עמוד א', האמוראים יתרצו לנו את זה. אז מה זה אבד תאבדום את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים? בכלים שנשתמשו בהם לעבודת כוכבים, הכתוב מדבר. יכול עשאום ולא גמרו, גמרו ולא הביאו, מביאים ולא השתמשו בהם. מה קרה אם עשו את זה ולא גמרו, גמרו את זה ולא הביאו את זה לעבודה זרה, הביאו ולא השתמשו בהם, יכול להיות אסורים? תלמוד למר שעבדו שם הגויים, שאין אסורים עד שיעבדו. הכוונה היא כזאת, שמכאן אנחנו רואים שאסור רק כשעובדים אותם. זה לא הלך לי בדרבי עקיבא, זה הלך לי בדרבי שמואל, כמו שנראה את זה עד עכשיו. אבל בכל אופן, מה אנחנו רואים מכאן? שעד שתעבד, זה יהיה אסור. זה עד שיהיה מותר, מהרגע שנעבד, זה יהיה אסור. אומרת הגמרא, מכאן אמרו, עבודת כוכבים של עובד כוכבים אינה אסורה עד שתעבד. עבודת כוכבים של עובד כוכבים אינה אסורה עד שתעבד. ושל ישראל אסורה מיד דיבר רבי שמואל. של ישראל אסור מיד, כך אומר דיבר רבי שמואל. אגב, מכאן לומדים של עבודת כוכבים של גוי אינה אסורה עד שתעבד. ומכאן לומדים גם כן שישראל עד שאסורה מיד, איפה אתה רואה את זה מכאן? גם את זה הגמרא לקבן, תסביר לנו מאיפה לומדים את זה. עכשיו, אנחנו מדברים עכשיו... זה נגד המשנה, כן? עכשיו, לא, רבי שמואל זה נגד המשנה. עוד שאלה אחת יהיה לנו לקמן, אני לא מבין. הרי אנחנו מדברים... מה מדברים? אנחנו מדברים, הוא לומד שעבודת כוכבים אסורה עד שתעבד של גוי. כך אומר רבי שמואל. מצד שני, מאיפה לומדים את זה? בכלים שנשתמשו בהם לעבודת כוכבים. רגע, כל הלימוד כאן מדבר לגבי כלים שנשתמשו בהם עובדי כוכבים. ואתה לומד מזה גם עבודת כוכבים בעצמו? איפה זה כתוב? אז עכשיו, שאלה הראשונה, מאיפה לומדים זה בכלים? ואחרי שכבר למדת בכלים, שמדובר בכלים, בסדר, הבנתי. אבל מי אמר לך שמכאן לומדים שעבודת כוכבים עצמו? מדובר כאן לגבי הכלים שעובדים בעבודת כוכבים. לא מדובר כאן לעבודת כוכבים עצמו. עוד כאן, זה דיבר רבי שמואל, וזה כנגד משנתנו. אז בעצם, מה רבי שמואל אומר? שעובד כוכבים עד שתעבד, ויהודי מיד אסור. רבי עקיבא אומר חילוף הדברים. אומר רבי עקיבא בדיוק ההפך. עבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה מיד. זה כמו משנתנו שעבודת כוכבים של גוי אסורה מיד ברגע שהוא בונה את זה. ושל ישראל עד שתעבד, ושל ישראל אסור עד שתעבד. עד כאן מחלוקת רבי שמואל ורבי עקיבא. נחזור על המחלוקת עוד הפעם כדי שנזכור את זה טוב טוב. אליבא דרבי עקיבא ואליבא דמשנתנו של עובד כוכבים אסור מיד, ושל ישראל אסור עד שתעבד. אליבא דשיטת רבי ישמעאל של עובד כוכבים אסור עד שתעבד, כי כתוב אשר עבדו שם הגויים, שנדבר שם לגבי כלים, ושל ישראל אסור אפילו מיד. אומרת הגמרא, אמר מור, ונתחיל להסביר את הסוגיה. בכלים שנשתמשו בהם עבודת כוכבים הכתוב מדבר. אומרת הגמרא, זה מדובר לגבי כלים שהשתמשו בהם עבודה זרה. שואלת הגמרא מיד, המקומות כתיב. סליחה, כתוב מקומות, לא את כל הדברים. אומרת הגמרא, אם אינו עניין למקומות, נכון שאי אפשר להסביר את זה לגבי מקומות. למה? זה לא מיצרה. שהמקומות לא נאסרים, המקום עצמו לא נאסר. למה? דכתיב,
אלוהים על הערים, ולא הערים אלוהים. כתוב, הבית תאבדים את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם מורשים אותם את אלוהים, על הערים הרמים ועל הגבעות בתחת כל עץ רענן. אז אנחנו למדנו שאלוהים על הערים, אבל הערים לא אלוהים. אומרת הגמרא, אז אם כן, מכיוון שהמקום לא יכול לעשור, לא, עניין לכלים. אם כן, אנחנו מדברים כאן, חייבים להגיד כלים, למה? כי המקומות לא נעזרים. נכון שאנחנו אומר עבד את כל המקומות, אבל המקום לא יכול לעשור. אומרת הגמרא, מכאן אמור עבודת כוכבים של עובד כוכבים אינה אסורה, אלא עד שתאבד. ויש ישראל מיד. סליחה? הבעיה בכלים הוא כמנלה. הרי אנחנו מדברים כאן לגבי כלים, נכון? לא מדברים כאן לגבי עבודה זרה. אז לגבי כלים אנחנו אמרנו, עד שתעבד, בסדר, מצוין. אבל לגבי עבודה זרה, מי אמר עד שתעבד? אולי עבודה זרה יותר חמורה, ואפילו מיד שצריכה להיות אסורה, עלי בדי רבי שמואל. אומרת הגמרא, אמר קרא, כתוב, אשר אתם יורשים אותם את אלוהים, מקיש אלוהים לכלים. מה כלים עד שיעבדו? אף אלוהים נמי עד שיעבדו. כתוב, הבית תעבדו את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם מושים אותם, את אלוהיהם, על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. אז אם כן, במקרה כזה, מה, על מה אתה יורש? אתה יורש את הכלים? ואז אם כן, כמו שלגבי כלים עד שיעבדו, מכיוון שאנחנו אמרנו שמדובר כאן, אשר עבדו שם הגויים, מדובר שם לגבי כלים שנשתמשו בהם, נכון? אז אותו דבר, האלוהיהם אסורים עד שיעבדו. זה הקש. אומרת כמו ברבי עקיבא, זה לא מקיש. רבי עקיבא שלא מקיש את זה לזה, מה הוא לומד את זה? אמר לך, את הפסיק העניין. הרי להקיש זה דבר פשוט. כל דבר שהתורה כתבה דבר ליד השני, היא רצתה לדמות זה לזה. אומרת הגמרא, כן, אבל כתוב, אשר יושים אותם, את אלוהים. אז קודם כל אמרנו את כל המקומות שדיברנו לגבי כלים. למה? כי מקומות לא נאסרים, כמו שאמרנו מקודם. אבל את אלוהים בא להפסיק היינו צריכים להגיד ואלוהים. מה זה את אלוהים? את אלוהים בא להגיד שאלוהים אסורים מתי? יותר מאוחר. עד, סליחה, אסורים מיד, לא בשעת העבודה. אומרת הגמרא ורבי שמואל, עכשיו הגמרא, עלי בדי רבי עקיבא עדיין לא למדנו כלום דרך אגב. רק סך הכל אנחנו למדנו, עלי בדי רבי שמואל, מאיפה יודעים שכלי עבודה זרה, אשר, כל המקומות אשר עבדו. לרבי עבודה זרה עצמו, כי אנחנו אמרנו, את אלוהם, יקשנו את זה אלוהם. עלי בדי רבי עקיבא, למה לא יקשנו? כי את הפסיק העניין, מצוין. שאלת הגמרא ורבי שמואל, אשכחה לעבודת כוכבים של עובד כוכבים דין אסורה עד שתעבד. הרי אתה אמרת לי, מכאן אמרו שעבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה עד שתעבד. ושל ישראל אסורה מיד, מחילה, עבודת כוכבים של עובד כוכבים דין אסורה עד שתעבד, ראינו. די ישראל אסורה מיד, מנהלה. מאיפה אתה יודע של ישראל אסורה מיד? אומרת הגמרא סברה, זה סברה. מדי עובד כוכבים עד שתעבד, די ישראל אסורה מיד. זאת אומרת, מזה שעובד כוכבים שתעבד, ישראל הרבה יותר חמור, אז צריך לעשות מיד, אז בעצם נסברה באלמה. שואלת הגמרא, האם עד ישראל כלל או כללו? הכוונה, מכיוון שבאמת הישראל, מה זה כלל או כללו? הוא באמת לא, הוא לא מקבל את העבודה זרה על עצמו. הוא עושה את זה כלפי חוץ. כמו שאנחנו ראינו, מסביר התרגום יונתן בן עוזיאל. הוא מסביר את זה על כתוב, שוירא משה את העם ברעו, אז הוא אמר שהם היו מייבבים בחינגים, משהו כזה, כאילו, הם היו בוכים בשמחה. הוא אומר, מה זה בוכים בשמחה? משמע צריך בוכים, אז אומר רב זלמן מסורוצקי, אתה יודע מה הם היו עושים? הם היו רוקדים ושמחים, אבל בן אדם שטעם טעם תורה קיבל, נעשה ונשמע, לא יכול להנות מזה יותר. אז הוא אוכל את הלב שלו מבפנים, אז תמיד יש לו גם את הבכי. אומרת הגמרא, השתא גניזה בהם, איצור אלו מיצרה? אומרת הגמרא, הרי אין לזה ביטול עבודה זרה של ישראל. כמו שנראה לכמן, אומרת הגמרא, אז גניזה צריך לגנוז את זה. גניזה, שתת הרן, זה הכוונה, צריך לשרוף את זה. אומרת הגמרא, איסור על המצרה, זה לא יעזר, אין דבר כזה. אז לכן, והם כדי עובד כוכבים. אולי, מי אמר? אולי כמו עובד כוכבים, לא יותר מזה. אמר קרא, זאת חטאת, ואת חטאתכם, אשר עשיתם את העגל, משעת עשייה קבלה בחטא. אומרת הגמרא, אז למדנו פיסוק אחר, שהכתוב בעת חטאתכם אשר עשיתם את העגל, שזה בפרשה. רגע, זה פרשה של השבוע? לא, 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 זה בדברים ת' דברים ת' לא פרשה של השבוע. השבוע זה העגל. אבל לא הפסוק הזה. אומרת הגמרא, את חטאתכם אשר עשיתם את העגל, משמע מכאן, משעת עשייה. שואלת הגמרא, קם לבר, אומרת הגמרא, ואם אני מילה למיקה גברה בחטא, ייצור על המיצר. מי אמר? בסדר, אני הלך, עכשיו עשיתי עבירה, עישנתי סיגריה בשבת, אז סיגריה נאסור? לא. בן אדם עשה חטא, קיבל חטא. אבל מי אמר שהעבודה זרה של ישראל נאסר? אמר קרא, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה משעת עשייה. זאת אומרת, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה דווקא משעת עשייה, קם לבארור. שואלת הגמרא, אם אני מילה למיקה גברה, מה זה משעת עשייה? לפני עבודה, שהוא מייצר את זה כבר. אני בדרבי שמואל כמובן.
אומרת הגמרא, אימא, אני מילי למקם גברא בארור, יצור אלו מיצרה, אולי נגיד להעמיד את הבן אדם בארור, אבל לא יאסר העבודה זרה של ישראל משעת עשייה. אומרת הגמרא, תועבת השם כתיב, דהיינו, תועבת השם, אז הפסוק אומר, ארור האיש שעשה פסל במסכה, תועבת השם מעשה ידי חרש, אם כן זה תועבה, תועבה זה דבר שאסור בענה. אם כן, אליבא דרבי שמואל, אנחנו לומדים את זה, מאיפה לא אליבא דרבי שמואל? לומדים שעבודה זרה של גוי, לומדים את זה מאשר עבדו את כל המקומות לגבי כלים, אז אנחנו לומדים את זה, את אלוהם, הקשנו אלוהם לכליהם, מאיפה יודעים של ישראל? נאמר לגבי ישראל, ארור האיש שעשה כופסו במסכה, תועבת השם, מעשה ידי חרש ושם בסתר. אומרת הגמרא ורבי עקיבא, מה יעשה עם הפסוק תועבת השם? דבר המביאה לידי תועבה. הרי לבן רבי עקיבא הוא סובר שישראל עד שיעבוד, אז אומר תועבת השם זה דבר שמביא את הבן אדם לידי תועבה. הוא מייצר את זה, על ידי זה שמתי זה יהיה תועבה? על ידי שהוא שתחווה לזה. עד כאן גמרנו את דברי רבי שמואל, עכשיו אנחנו דנים לדברי רבי עקיבא. הרי לבן שתת רבי עקיבא אנחנו אמרנו שהעבודה זרה של גוי אסור משעת מיד, אסורה מיד, ושל ישראל אסור עד שתעבד. רבי עקיבא, עבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה מיד מנהלה. מאיפה יודעים שעבודת כוכבים של גוי שאסורה מיד? אומרת הגמרא, אמרו להמרכה, פסילי אלוהים תשרפון באש, מי שפסלו נעשו אלוה. פסילי אלוהים תשרפון באש, ברגע שיצרת אותו, עשית את הפסל, נעשה אלוה, זה נקרא פסילי אלוהים. שואלת הגמרא ואידך, אליבא דרבי שמואל, מה יעשה עם הפסוק פסילי אלוהים תשרפון באש? משמע מכאן מי שפסלו, כבר משעה שעובדים אותו, משעה שמייצרים אותם. אומר אלוהים, היא באה אלה לגדתני רב יוסף. דתני רב יוסף, מניין לא עובד כוכבים שפוסל אלוהו? הכוונה, מאיפה יודעים שעובד כוכבים יכול לבטל את העבודה זרה שלו, שנאמר פסילי אלוהים תשרפון באש? הכוונה, פסילי אלוהים שיכול לפסול, מלשון פסול. שואלת הגמרא ואידך, אני בדר רבי עקיבא, מאיפה הוא ילמד? רגע, אבל אם הוא מבטל את העבודה זרה, זה מותר להשתמש בזה? אם גוי מבטל את העבודה זרה שלו, זה מותר להשתמש בזה. אז לפי הפסוק הזה, פסילי אלוהים תשרפו באש. אז הכוונה, פסילי אלוהים, אם הוא פוסל את זה, אז זה, בזה, עצם העובדה שאנחנו לקטנו בלשון פסולי, מה? אם גוי ביטל את העבודה זרה שלו? אתה לא זוכר, נתן סתירה לגוי הגדול, לא קרה דם. טבעת דרקון. מה זה ביטל, אבל יש איזה... מה זה? מעשה שצריך לשבור... אמרנו, שבר אותו. כן. שזה אותה, בית... משתמל בזלזול כלפה. לא, צריך לשבור משהו חלק מזה. לא מספיק שיזרוק על זה אבנים, כי רק... שם רק מתעצבן עליו, זורק על האבנים, למחרת הוא מייפה אותו ושם אותו עוד הפעם. אומרת, מה אביד החלים בן רבי שמואל, מאיפה לא מדהים את זה? נפקה למיד שמואל. זה שמואל רבי. שמואל שאב. כתיב לא תחמוד כסף וזהב עליהם. וכתיב ולקחת לך. כתוב לא תחמוד כסף וזהב עליהם. וכתוב באותו פסוק אגב, ולקחת לך, סליחה, תחליט, לא תחמוד, או ולקחת לך. אומרת הגמרא כיצד, מה לומדים מזה? פסלו לאלוה, אם יצרת אותו לאלוה, לא תחמוד. פסלו מאלוה, הכוונה פסל אותו מלהיות אלוה, דהיינו הכוונה שבר אותו, ולקחת לך, אתה יכול לקחת זה לעצמך. שואלת הגמרא, ורבי עקיבא, אשכחן עבודת כוכבים שלו ואת כוכבים די אסורה מיד. אם כן, עלי בדי רבי עקיבא, אנחנו אמרנו פסילי אלוהים, תשרפו מויש, הכוונה מי שפסלו, אז זה אסור מיד. אומרת הגמרא, בישראל עד שתעבד מנהלן, מאיפה יודעים שישראל אסור עד שתעבד? אמר רבי דה מרקרא, כתוב, ושם בסתר, עד שיעשה לה דברים של סתר. מסביר הזה רשי הקדוש, מה זה דברים של סתר? שיהודי לא עובד עבודה זרה בגלוי, למה? הוא לא מתאבד שירי, הוא רוצה לחיות. ואם הוא יעשה את זה בגלוי, אז באופן אוטומטי יש שתי עדים ויהרגו אותו. אז לכן משם ארור האש ושם בסתר עד שיעשה לדברים שבסתר. ואידך, אני בדי רבי שמואל, מה הוא לומד מהמילה ושם בסתר? ההוא מבא אלה לגדי רבי יצחק. דאמר רבי יצחק, מניין לעבודת כוכבים של ישראל שטעונה גניזה, או כמו שאנחנו אמרנו, או לקבור אותה, או לגנוז אותה, לשרוף אותה, שנאמר ושם בסתר. ואידך, אני בדי רבי עקיבא, מאיפה לומדים שצריך גניזה? דווקא להם מדי רב חסדא. דאמר רב חסדא. אמר רב, מניין לעבודת כוכבים של ישראל שטעונה גניזה, שנאמר לא תיטה לך אשרה כל עץ אצל מזבח. מה אתה אמרת מזבח השם אלוקיך? מה מזבח טעון גניזה? אף אשרה טעון גניזה. אני בדי רבי עקיבא לומד שכמו שמזבח טעון גניזה, גם ואי אפשר להנות מזה בבני המזבח, אותו דבר גם כן, עבודה זרה טעון גניזה. אומרת הגמרא ואידך, אני בדי רבי שמואל, מה יעשה עם הפסוק הזה? מי לא תיתן לך אשרה כל עץ, או מי בא אליה כדי ריש לקיש. דאמר ריש לקיש,
כל המעמיד דיין שאינו הגון, כאילו נוטה אשרה בישראל. הכוונה היא כזאת, מי שמעמיד דיין שאינו הגון, דיינו שמתה את הדין, או שלא יודע ללמוד, או שלא יודע לקרוא בלי נקודות, או שלא יודע לדון. אומרת הגמרא, כאילו נוטה אשרה בישראל, שנאמר, שופטים ושוטה תיתן לך בכל שעריך, וסמיך למה כתוב לה, לא תיתן לך אשרה כל עץ. אז לא שופטים ושוטים תשים, אבל אשרה, אל תשים שופט שאינו הגון. אמר רב אשי, אומר רב אשי ככה, ובמקום תלמידי חכמים, אם שמת דיין שאינו הגון במקום שיש תלמידי חכמים, כאילו נטעו אצל המזבח. למה? כי אנחנו קראנו לכאן אשרה בתור בן אדם, אז גם את המזבח בתור בן אדם, שנאמר אצל המזבח, אז האשרה כאן זה בן אדם שלא ראוי, ואצל המזבח זה הכוונה אצל אנשים ראויים. מה הכוונה? כאילו שאצל לא ראויים מותר? מה? שאצל אנשים לא ראויים מותר לשים... לא! אצל... דבר ראשון, שופטים ושופטים לא תיתן לך אשרה. אבל אם שמת את האשרה הזאת ליד תלמידי חכמים, זה אשרה ליד מזבח. זה בעצם אותו דבר. באי רב אמנונה, שואל רב אמנונה, ריתך כלי... אמרת הגמרא, באי רב אמנונה, שואל רב אמנונה, ריתך כלי לעבודת כוכבים, מהו? ריתך כלי אומר זה רש"י הקדוש ככה, היה לנו כלי שהיה לזה חור, והלך, דפק אותו, תיקן לו את החור. מה יהיה הדין אם הוא ריתך כלי לעבודת כוכבים? מה יהיה הדין? לא. זה היה כלי שהיה שבור, ותיקן אותו. עכשיו הוא ראוי. עכשיו הוא ראוי, כן. מה היה לפני כן הכלי הזה? נראה לכמן בעזרת השם. אמרת הגמרא, באי רב אמנונה, ריתך כלי לעבודת כוכבים מר. אבל שואלת הגמרא, עבודת כוכבים דמן. איזה עבודת כוכבים מדובר כאן? אילם עבודת כוכבים דעובד כוכבים, בלה רבי שמואל בלה רבי עקיבא, משמשי עבודת כוכבים הן, ומשמשי עבודת כוכבים הן אסורים עד שיעבדו. אומרת הגמרא, אני לא מבין, מה אתה רוצה? הרי זה מדובר כאן לגבי משמשי עבודת כוכבים, גם אני בדי רבי שמואל וגם אני בדי רבי עקיבא. ומשמשי עבודת כוכבים אינם אסורים עד שיעבדו. מסביר אז רש"י, מאיפה יודעים שגם אני בדי רבי עקיבא לומדים את זה עד שיעבדו? אומר, כי רבי עקיבא חלק על רבי שמואל רק בעבודה זרה, אבל בכלים שנשתמשו בהם עבודת כוכבים, ודאי גם הוא מודה עד שיעבדו. אומרת הגמרא, ואלא מה מדובר כאן בעבודת כוכבים די ישראל? אני בדמן. אילה, מה אני בדי רבי עקיבא? אם תרצה להגיד אני בדי רבי עקיבא, אשתהי גופה לא מיצר עד שתעבד, משמשיה מבעיה. אומרת הגמרא, היא עצמה לא אסורה עד שתעבד. המשמשים שלה, על אחת כמה וכמה, אז צריך לעבוד אותה. ואלא אני בדי רבי שמואל, מה תרצה להגיד לי שהוא מתקן את זה לעבודה זרה, אני בדי רבי שמואל, דאמר אסורה מיד? מה הם משמשים? מה היעדים? האם משמשים ממשמשים גמרינה? האם לומדים משמשי עבודה זרה של ישראל ממשמשי עבודה זרה של גוי? וזה אסור מיד בשעת העשייה. מה התמת שיעבד? סליחה, שעת העבודה. מה התמת שיעבדו? התמת שיעבדו. עלי בדי רבי שמואל, משמשי עבודה זרה של גוי, עד שיעבדו. אותו דבר משמשי עבודה של ישראל, עד שיעבדו. עוד דין מה שנאמר, מיני גמר. תלמד משמשי עבודה זרה של ישראל, מעבודה זרה של ישראל. מה היא אסורה מיד? אבל משמשי אסורים מיד. זאת אומרת, בעצם משמשי עבודה זרה של ישראל, שאתה מתקן אותם ואתה עושה אותו לשם עבודה זרה. אם אתה לומד משמשים ממשמשים, אז המשמשים משמשים עד שיעבדו. ואם אתה לומד משמשים מעבודה זרה של ישראל, כי ישראל מישראל כביכול, אז זה אסור מיד. אומרת הגמרא, מה הרדק מה בעל הריתך כלי? תיבא אליך, עשה. אז למה אתה שואל אם הוא ריתה תיקן כלי? מדובר כאן, אנחנו מבינים שזה כלי, שעכשיו הוא מתקן את זה לשם עבודה זרה. לפני כן הוא לא היה שום דבר. הוא היה כוס להשתמש בזה. הוא אומר, למה אתה מדבר איתי שהוא מתקן כלי? תגיד לי שמדבר איתי שבדק לי מכתחילה בשביל דבר כזה. תשאל את אותו שאלה. הרי מה הספק שלנו? האם לומדים משמשים ממשמשים או משמשים מיני או ב... משמשים מעבודה זרה של ישראל? הוא אומר, אז למה אתה מדבר על תיקונים? דבר על ייצור, פס ייצור מכתחילה. אומרת הגמרא, רב אמנונה משום טומאה ישנה כמבעל. הכוונה, אני בדי רב אמנונה, הוא רוצה להזכיר את זה משום טומאה ישנה. ועכשיו, אנחנו לא מדברים לגבי עבודה זרה מצד עצמו, אלא מדברים לגבי אם זה היה עבודה זרה מקודם, ויש טומאת עבודה זרה שזה טומאה דה רבנן. אני בדי שתת רשי במיוחד, אבל זה טומאה דה רבנן. עכשיו, אנחנו רוצים לדעת מה הדין. ריתך כלי תיבעלך, אומרת הגמרא, סליחה. רב אמנונה משום... משום טומאה ישנה כמובן. אז רב אמנונה משום טומאה ישנה כמבעל. דתנן, כתוב, כלי מתכות פשוטיהם ומקבליהן טמאים. כלי מתכות, גם פשוטי כלי מתכת, דהיינו שאין להם כלי קיבול, וגם אם יש להם כלי קיבול, הם מקבלים טומאה. נשתברו, טהרו. ברגע שנשברו,
כוונה כמוציא רימון, כמו שאנחנו אמרנו. נהיה יותר. חזרו ועשאן כלים, יחזרון לטומאה ישנה. זאת אומרת, אם חזרו ועשאו אותם כלים, יחזרו לטומאה ישנה. ובאמת, למה באמת חוזרים לטומאה ישרה? אז הגמרא, והגמרא בשבת תזיין אומרת ככה, או שיגידו, רגע, רואים אותו בן אדם, כלי טמא, שנטמא, הוא לא יודע ששברת את זה וחיברת את זה שוב פעם, אז הוא יחשוב שטבלת את זה ואתה משתמש בזה מיד, וצריך לראי חרב שמש. או משום שיכול להיות שזה לא יהיה מספיק חור גדול כדי לבטל אותו משם כלי, כמוציא רימון, ואז יכול להיות שאתה, זה אף פעם לא עזב את הטומאה הראשונה שלו, לכן צריך עוד פעם להטביל אותו. אומרת הגמרא, ואחי כמה בעל. עכשיו לגבי טומאה וטהרה זה פשוט. היה טומאה לפני כן, נשבר, החזר בחזרה, ותיקנת את זה בחזרה, ודאי שחוזר לטומאה הישנה שלו, מדי רבנן כמובן. ואחי, עכשיו מדובר לגבי טומאה של עבודה זרה. הרי טומאת עבודה זרה, לפי סוגייתנו, זה מדי רבנן בלבד. אומרת הגמרא, ואחי כמה בעל. כי עד הטומאה, כשהטומאה חוזרת, מה שרבנן גזרו, אני מילה לטומאה דאורייתא. דווקא דבר שהיה מעיקרו טומאה דאורייתא. אבל טומאה דרבנן לא, אבל בטומאה דרבנן, טומאת עבודה דרבנן, אז אם תיקנת את זה, זאת אומרת, הוא היה עבודה זרה, אז הוא היה תמה, בטומאת עבודה זרה, ועכשיו בנית את זה שוב פעם, אז נשבר, ובנית אותו שוב פעם, עכשיו מכיוון שהטומאה הישנה הייתה מדי רבנן, אז עכשיו אנחנו לא אוסרים, לא מחזירים בחזרה את הטומאה, כי זה טומאה דרבנן. עוד אין מה לא שנה, או שנגיד לא, גם בזה לא משנה שום דבר. אגב, אני רוצה להגיד לכם שהכלי הזה, אם זה מדובר לגבי עבודת כוחמי של ישראל, אז הכלי הזה במילא אסור בענה. אבל כל השאלה אם יש לו תומה או אין לו תומה, אם הוא נגע בתרומה וקודשי. בסדר? שואלת הגמרא, ותיבעל עכשיו תומה דרבנן. אמרת הגמרא, אני לא מבין. אז למה לא תשאל לגבי כל שאר תומות דרבנן? לכמה נראה, לדוגמה, תומת משקין זה מדרבנן. כי תומת משקין, משקין חוזר בחזרה להיות ראשון. כל זה גזירת דרבנן משום מעיינות הזב. אבל ברעיון, למה אתה שואל אותי דווקא לגבי תומה של עבודה זרה? הרי בעצם מה השאלה שלך? אין תומעה דרבנן חוזר לחזרה לתומתו ראשונה או לא אחרי תיקון של הכלי? זה לא דווקא, לא דווקא לגבי עבודה זרה. גם לגבי שאר תומעות דרבנן. אומרת הגמרא, חדא מגוי, חדא כמי בעל. בעצם זה שאלה מתגלגלת, מה שנקרא זה שאלת, זה תאונת שרשרת. תומעה דרבנן מיידרה או לא אדרה? זה השאלה הראשונה ששואל האם תומעה דרבנן חוזרת או לא חוזרת. ואם תמצאו לומר לא אדרה, גם אם תרצה להגיד לי שתומעה דרבנן לא חוזרת, אולי תומעה דעבודת כוכבים, משום חומרה דעבודת כוכבים, משווי רבנן כתומעה דאורייתא או לא? האם תומעה של עבודה זרה, רבנן אמרו שזה יהיה כמו תומעה דאורייתא, משום החומרה של עבודה זרה שנאמר שם, אבל לא ידבק בידך מאומה מן החרב, או לא? אומרת הגמרא, תיקו, וכל אחד יסביר מה הוא חושב על תיקו. אומרת הגמרא, באי מן רב יוחנן מרב ינאי. תקרובת עבודת כוכבים של אוכלים, מהו? עכשיו ככה, יש דבר שתקרובת של עבודה זרה של אוכלים מעדי, ממהן יהיה לביטול לטהרין ומטומאתו, או לא. הכוונה, האם הביטול שאתה מבטל אותו ואתה שובר אותו ואתה מרסק אותו, אז האם זה מועיל או לא מועיל? אומרת, הכוונה, האם הטומאה יוצא, האם הטומאה יוצא, כי תקרובת עבודה זרה אין לזה בטלה עולמית. אבל האם ברגע שנהיה תקרובת עבודה זרה, אז הוא נטמא. אז האם ברגע שביטלתי אותו, האם הטומאה לפחות עזבה אותו או לא? אומרת הגמרא, ותיבעל לך כלים? אומרת הגמרא, למה אתה לא שואל את הדבר הזה לגבי כלים? שתקרובת עבודה זרה של כלים. זאת אומרת, תקרובת עבודה של כלים, הקרבתי כלי לעבודה זרה. האם אפשר לבטל, ברגע שברתי אותו, האם מתבטל הטומאה או לא? אומרת הגמרא, הכלים לא כמיבעלה. ולגבי כלים אין לנו שאלה. למה? כי בנדיות ליותרה במקווה תומעה מנעה מבית הלאה. מכיוון שהתקרובת עבודה זרה, שאם זה של כלים, מכיוון שכלים עצמם יש להם טהרה במקווה, לכן ברור לנו שגם התומעה בטלה על ידי שביטלת את העבודה זרה. כי כמבא אלה, אוכלים, כל השאלה לגבי אוכלים, כי הרי אוכלים אין להם טהרה במקווה. מכיוון שככה, אין לזה טהרה במקווה, אז אולי באמת אין לזה, גם הביטול לא יטהר אותם. שאלת הגמרא, ותבא אלך עבודת כוכבים גופה. תשאל, מה אם קורה אם בן אדם הפך איזה פיטה לעבודה זרה? השתחווה לעבודה זרה? לא לקח פיטה לתקרובת עבודה זרה, אלא לקח את הפיטה לעבודה זרה עצמה. זאת אומרת, מה יהיה הדין בדבר הזה? אומרת הגמרא, עבודת כוכבים גופה לא מבעיה אלא. לגבי עבודת כוכבים עצמה, אין שאלה, למה? כיוון דאיסורא בטיל, טומאה נמי בטלה. הרי לגבי עבודה זרה, אפשר לבטל את האיסור, נכון?
אז מכיוון שככה גם אפשר לבטל את הטומאה. אבל כי כבי באילן תקרובת לעבודות כוכבים, כל מה שאנחנו מדברים לגבי תקרובת של עבודה זרה, של אוכלים, מהי? כיוון דאיסור לא בטל, כי דרב גידל, טומאה לא בטלה. מכיוון שהאיסור לא בטל כמו שהרב גידל אמר, והרב גידל אמר בדף נ' עמוד א', ממניין לתקרובת עבודה זרה שאסורה בהנאה כמו שנאמר, ויאכלו וזבחי מתים, איך זה הפסוק של הרב גידל? אומר הרב גידל אמר רב חייא, מניין לתקרובת עבודת כוכבים שאין לה בטלה עולמית? שנאמר ויצמדו לבעל פאו ויאכלו וזבחי מתים, מה מת אין לו בטלה לעולם, אף תקרובת עבודה זרה, אין לזה בטלה עולמית? אומרת הגמרא, האם נאמר מכיוון שאין לזה בטלה עולמית, או דילמה, איסור דאורייתא לא בטיל, תומא דרבנן כן בטיל. איסור דאורייתא לא בטיל, אז בסדר, לגבי האיסור של הנאה של הדבר. אבל התומא, זה תומא דרבנן, אז אולי כן תבטל. אומרת הגמרא שוב פעם, תיקו. שואלת הגמרא, באה מיניה מרב יוסי בן שאול מרבי. שאל רבי יוסי בן שאול את רבי. כלים ששימשו בהם בבית חוניו, מהו שהשתמשו בהם בבית המקדש? אנחנו יודעים, הגמרא מסכת יומא מספרת שחוניו היה אח הקטן. והיה אח גדול, שכחתי איך קראו לו, מי זה היה? אח הגדול, חוניו, סליחה, מנחות הוא מביא כאן, מפני אחיו ובנה שם את זה. אז חוניו בהתחלה מינו אותו להיות כהן גדול, הוא אמר לאח שלו תהיה אתה, ואז הוא עשה תרגיל לאח שלו, ואז רצו להרוג אותו, אז הוא ברח למצרים, ועשה שם בית, בית המקדש, ופשוט עבדו שם. יש מחלוקת בגמרא שם המנחות, האם עשו את זה לעבודה זרה, או עשו את זה לשם שמיים. זה לא משנה הרבה, אסור, זה שכות יחוס שם. אבל בכל אופן, ממה לא אפשר שהם עשו את זה לא בסדר? גם אם עשו את זה לא לעבודה זרה, הם גם לא בסדר. אומרת הגמרא ככה, בא ימיני, רבי יוסי בן שאול מרבי, כלים ששתמשו בהם בבית חוניו, מהו? שהשתמשו בהם בבית המקדש. האם מותר להשתמש בכלים האלה בבית המקדש או לא? עכשיו, אני בדמת דעה אמר שבית חוניו זה לא עבודה זרה, כי אני בדמנה אמר שעבודה זרה, אז ודאי אין שאלה, מכיוון שלעדיות זה אסור, כל שכן שיהיה אסור לגבוה. אומרת הגמרא כמי באיל, אני בדמנה בבית חוניו, לבית עבודת כוכבים. כל השאלה זה לפי מדע אמר שבית חוניו זה לא בית עבודה זרה. אומרת הגמרא, דתנן, כהנים שישמשו בבית חוניו, לא ישמשו במקדש שהיא בירושלים. ואינו צריך לומר לדבר אחר. הכוונה היא כזאת. אם כהנים שישמשו בבית חוניו, כנסו אותם חכמים, אל תשמשו בירושלים בבית המקדש. ועל אחד כמה וכמה, אם כהנים שימשו בעבודה זרה לדבר אחר, ודאי שכבר לא יכולים לשמש, בית המקדש זה כנס. כתוב ביחזקאל, לא יקשו אליי לכהן לי. כל זה, יען אשר שתו אותם כפי גילוליהם, לא יקשו אליי לכהן לי. אז אומרת הגמרא, אם ככה, אז לגבי כהנים שבבית חוניו, ודאי שלא יכולים לעבוד בחזרה. בבית המקדש, גם אם זה לא עבודה זרה, בעיקר אם זה לא עבודה זרה, כי אם זה עבודה זרה פשיטה. כל השאלה היא, האם הכנס דווקא לגבי כהנים, אומרת הגמרא, כהנים הוא דקנסינו רבנן משהו דבני דענינו. כהנים, אמרו להם, עבדת שם, אל תעבוד פה. אבל כלים לב, אבל כלים הם לא בני דענינו או לא, עודים מה לא שנה, לא חילקו. מה שהיה בבית חוני אסור להעביר לבית המקדש, ואי אפשר להשתמש בזה. אמר לו, אסור אינן, אז אומר לנו רבי, רבי שאומר לו, אסורין הם, ומקרא היה בידינו ושכחנו. הכוונה היא כזאת, היה לי פסוק לגבי עבודת כוכבים, שמדאורייתא מותר להשתמש בזה, מדאורייתא מותר להשתמש, אבל רבנן גזרו שלו, ואומר רש"י הקדוש, באנך דעבודת כוכבים די קדמי דאורייתא ובאו תמה להתירא. בכל אופן כעסו רבנן, אף אגב דלא בני דענינו, יש איזה פסוק שמדאורייתא מותר ורבנן כעסו. אותו דבר גם בבית חוניו, זה מדאורייתא יהיה מותר ומדרבנן כעסו. אז אם כן, מה אמר לו? אסורין הם, ומקרא היה בידינו שרבנן כעסו בעבודה זרה אף פי שהיה צד ליתר. אותו דבר גם כן כאן, רבנן כעסו אף פי שיש צד ליתר. אמרת הגמרא, אז הוא בעצם הוא אסר את הכלים של בית חוניו. הייתי במקשה הגמרא, כתוב כל הכלים אשר הזניח המלך אחז במלכותו, במעלו, הכנו והקדשנו. מי זה היה אחז? מי היה הבן של אחז, אתם יודעים? אחז היה אוחז בקרנות המזבח, הוא היה שממית על המזבח. אחז היה אבא של חזקיהו המלך. הביבי, הבן שלו היה צדיק גמור, שהרבה תורה בישראל. אחז היה רשע מרושע. לא, היה בן אדם גדול, אבל היה רשע. מי היה אבא של אחז? אומרת הגמרא, אחז, אומרת הגמרא, כל הכלים אשר הזניח המלך אחז במלכותו, מה זה הזניח? הכוונה קלקל אותם במעלו, הכנו והקדשנו. אם כן, מה אליו?
הכנו דעת בילינו, הקדשנו דעת הקדשינו, אם כן לקחנו את זה, והשתמשנו בזה עוד הפעם בבית המקדש, הנה אתה רואה לי מכאן שרבן שמה לא כנסו, אמר לי, ברוך אתה לשמי שהחזתני לי, שהחזתני לבדתי, עכשיו הזכרת לי, זה הפסוק שהתכוונתי, אומרת הגמרא וככה, הכנו, וככה הגמרא מסבירה, בדף נ"ד עמוד ב' נראה את זה לכמה, הכנו, שהקדשנו אחרים תחתם, מה זה, לא הכנו אותם, אלא לקחנו את זה, לא, זה הקדשנו, אומרת הגמרא, הכנו שגנזנו, הכנו אותם, הכוונה, ההכנה שלהם זה לגנוז אותם, והקדשנו, שהקדשנו אחרים תחתם, אז אם כן, שתי מפורש, מצוין מה שאמרת לי את הפסוק הזה, ושם הכנו והקדשנו, הכוונה, פינינו את השולחן, והבאנו כלים חדשים, אומרת הגמרא, למה מסייע לה שזה אסור, כתוב ככה, מזרחית צפונית בה, גנזו בית חשמונאי את אבני המזבח ששקצו אנשי יוון. אנחנו יודעים שהיו ארבע לשכות בעזרה. העזרה המזרחית צפונית, מזרחית צפונית, נכון? העזרה המזרחית צפונית, היינו בכניסה בצד ימין, העזרה הראשונה בכניסה בצד ימין, מה היה שם? אבני מזבח ששקצו אותם היוונים, השתמשו בזה לעבודה זרה, שם גנזו את זה. אומרת הגמרא, גנזו בית חשמונאי את אבני המזבח ששקצו אנשי יוון. ואמר רב ששת, ששקצו לעבודת כוכבים. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שגנזו את זה. אם כן, שתי מפורש מותר, שברגע, סליחה, מפורש, שברגע שהשתמשו בזה לעבודה זרה, גונזים את זה, לא משתמשים בזה יותר. אמר רב פאפה, אומר רב פאפה, לא, אל תביא נראה משם. התם קרש, כך ודרוש. שם, היה להם מצאו פסוק ודרשו. דכתיב, ובאו בפריצים וחיללוה. כתוב שהפסוק אומר ביחזקאל זין כ"ב כתוב והסיבות היא פני מאל וחיללו את צפוני ובאו בפריצים וחיללוה. מה הכוונה ובאו בפריצים וחיללוה? הכוונה היא כזאת, כיוון שהכנסו עבדי כרמי להיכל אז מלא יצאו הכלים לחולים, זה סוג של הפקר כזאת, וכיוון שיצא לחולים אז הם קנו את זה בהפקר. אומרת הגמרא, אז אם כן שמה הם חיללו את זה, ולכן מכיוון שהם חיללו את זה, זה יצא להפקר, יצא להפקר זה כבר לא קדוש, לא קדוש, אז זה אבנים של חולין שהשתמשו בזה, אז לעבודה זרה, אז לא משתמשים בזה יותר. אמרי אמרו ככה, איך היא לבד, מה נעשה? נדברים ונשבור אותם, כתוב אבנים שלמות אמר רחמנה. אומרת הגמרא, כתוב אבנים שלמות, אם נשבור חלק, נבטל אותם, כתוב אבנים שלמות צריך להיות חלק ומסוטט. ננסרינו, נחתוך את זה לחתיכות, לא תניף עליהם ברזל, כוונה ניישר את זה, לא תניף עליהם ברזל, אמר רחמנה. שאלת הגמרא, והמי, לדברינו ולשכינו לנפשיו, מה הבעיה? זה יצא לחולין? שבור את זה, קח את זה לעצמך. אומרת הגמרא, מי לא אמר רב שעיה, ביקשו לגנוז כל כסף וזהב שבעולם משום כספה ודאבה של ירושלים. הרי אנחנו אמרנו ככה, רצו לגנוז את כל הכסף והזהב שבעולם, למה? בגלל הכסף והזהב של ירושלים, ורוב הכסף והזהב של ירושלים היה הקדש. שאלת הגמרא, והבינה בירושלים עבור בדלמה? טוב, רוב הכסף של ירושלים היה הקדש, אבל הוא התפזר בעולם אחרי שלקחו את זה מאיתנו. ואם התפזר בעולם, אז מה אתה רוצה? זה מיעוט, ומיעוט בטל. אלא אמר הבא, ביקשו לגנוז דינרה הדריאנה טוריאנה שיפה. הכוונה, יש דינר מיוחד, שנקרא טריאנה הדריאנה שיפה, מטבעות ירושלים, שהיה לזה את הדריונוס קיסר, ועכשיו, ושיפה זה הכוונה, זה ישם ביותר שנשוף, ולמה רצו? מפני טבעה של ירושלים. למה? כשרוב המטבעות האלה, הם יכולים להיות, הם מירושלים בעצם, כי כל המטבעות האלה היו מירושלים, ובירושלים רוב המטבעות האלה היו הקדש. אז כל פעם שאתה נתקל במטבע כזה, זה הקדש, אל תשתמש בזה. אומרת הגמרא, ולמה השתמשו? עד שמצאו במקרא מן התורה שהוא מותר. עד שמצאו פסוק מהתורה שזה מותר. מה כתוב? אז הגמרא אומרת, כתוב, ובאו בפרצים וחיללוה. אומרת הגמרא, באו בפרצים וחיללוה. משמע מכאן שהתחלל מההקדש הזה, אותו דבר, לקחו את הכסף, התחלל, יצא לחולין, נהיה הפקר, הפקר, אפשר להשתמש בזה. אומרת הגמרא, לא, אתם לא השתמשו בלגבוה, אחרי כיוון השתמשו בלגבוה, לבורך ערה, להשתמש בעדיות. אומרת הגמרא, נכון לגבי שמה הכסף, אז בוודאי ובוודאי אפשר להשתמש בזה, כי אף פעם לא השתמשו בזה לגבוה. השתמשו בזה לקנות דברים של הקדש. אבל האבנים האלה ממש השתמשו בזה, היה בזה חרוי של גבוה, מכיוון שהשתמשו לגבוה ממש, אז לכן החליטו לגנוז את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. הלכה, מים אחרונים, חובה. אנחנו מדברים, בינתיים נמצאים לגבי חלב עקום. חכמינו זה עליו אסרו לשתות חלב, שחלב עקום מבהמות טהורות שבעדרו, כפי שנתבהר. אף על פי שאין לו בהמת מאה, זה אסור. באמת דברים הוא שישראל אינו רואה את העובד כוכבים בשעת חליבה. אולם כאשר ישראל רואה את העובד כוכבים
בשעת החליבה, מותר לישראל לשתות את החלב, ויש בזה כמה פרטי דינים. ברגע שהישראל מסתכל ורואה, מותר להשתמש בזה. וכאשר ישראל עומד ליד הנוכחים, בשעת הנוכחים מחליף לחלוב את הבהמות, והישראל רואה שהכלי שהחלב נעשה בתוכו ריק קודם החליבה, והוא עומד אצל הנוכחים מתחילת החליבה והצופה, מותר לישראל לאכול ולשתות את החלב שנחלב בבהמה טהורה, שבאופן זה לא אסור חמים את החלב העקום. הוא ראה את הכלי, וראה אותו חולם, הכל בסדר, no problem בכלל. אבל, אומר באופן הנעל, אפילו כשיש לנוכחי בהמה טמאה בעדרו, אותו לא נעקה, מותר לישראל לשתות את החלב שנחלב בבהמה טהורה, בנוכחותו לתוך כלי ריק. למה? כי הוא ראה הכל מתחילה ועד סוף. אבל כאשר ידוע שיש לנוכחי בעדרו בהמות טהורות בלבד, לאחר שישראל ראה את תחילת החליבה לתוך כלי ריק, די במה שעומד בצד העדר, ולא צריך לראות את כל משך החליבה עד סופה. זאת אומרת, אתה צריך לראות שהכלי בסדר ריק, אין כאן בהמות מאות, אין בעיה. תפנה לו גב אפילו. צד יותר לחלב הנוכרי ששלב הכשר. כן. עכשיו, אף באופנים מנה שהתברו ליתר, מכל מקום נהגו שלא לשתות חלב שנחלב לתוך כלי שהנוכרי רגיל לחלוב את תוכו החלב, משום שיש חשש לחוש לטיפות של חלב הנמצאות בכלי מחליבות קודמות שישראל היה נוכח בה. אמנם אם ידיחו את הכלי קודם החליבה, אין לחוש לכך. זאת אומרת, אם אתה בטוח שהכלי נקי, אין בעיה. אבל אם לא נקי, זה בעיה, כי יש תערובת של חלב, שחלב איזה גוי מקודם. בדיעבד ובשעת הדחק מצינו בדברי הפוסקים אופנים מסוימים שאפשר להקל בהם, אף על פי שלא הקפידו בכל הלן. הדבר תלוי בכמה פרטים, ויש לשאול החכם בכל מקרה לגופוח. לכתחילה, הרוצה לשתות חלב מעדרו של נוכרי, יקפיד בכל הנעל, שבאופנים האלו אין כוח שיש בחלב נוכרי, וכך מביא רבי משה פיינשטיין, שבקריאה של ארצות הברית, הקומפניז מאוד מאוד מפחדים מהמדינה, וזה כאילו חלב ישראל ממש, ועל זה סומכים בארצות הברית הרבה אנשים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.